הרחוב הזה נקרא רחוב עמק ישראל, כמו הרבה רחובות בשכונה שנקראים בשמות של מקומות בארץ, רחוב הקישון ועוד אחרים. הרב של השכונה, שהוא היה רב של כל העדות, היו כאן המון עדות. היה כאן אשכנזים, היו כאן עולים מסלוניקי, היו כאן ספרדים, היו כאן תימנים. הוא היה הרב של כולם, זה היה הרב ידידיה פרנקל, שזה היה בית הכנסת שלו. זה היה בית הכנסת שלו. אני לא יודע אם היום הוא מתפקד, אבל... כן, עוד בית כנסת נוסף. כן, הוא היה הרב, כן. לפי החסידות החיצונית, הוא נראה מקום מאוד שמח, מה אני אגיד לכם. הרב פרנקל המציא דבר שהיום מקובל בכל ערי ישראל, כמה שאני יודע, שבשמחת תורה, רוקדים, התורה, כן, ועושים את זה בשמחו והכל, אבל התורה היא של כולם. התורה היא של כולם, גם שמי שלא חושב שהוא חלק, יש לו חלק בנו, יש לו חלק בה. ולכן, מה שימצא... גם נשים? כולם, נשים, ילדים, זקנים, כולם, כולם, כולם יכולים לשמוח בתורה, כולם צריכים לשמוח בתורה. ולכן, בשמחת תורה, כשהשמש הייתה שוקעת, היו יוצאים מכאן, ועם ספרי תורה, והיו יוצאים מכל בתי הכנסת האחרים, וכולם מתחילים איזה מין הילולה במרכז הזה, לאורך כל הרחוב הזה, מה שנקרא הקפות שניות. הקפות שניות זה לא כתוב בחז"ל, הוא המציא את זה, הרב פרנקל המציא את המושג, והיום זה דבר ש... מה, במוצאי החג? כן, כן, כן. רגע, פעם שיהיה בטוח. מה אומר עליו? הופה, כן, יפה, כן. סוף לא מטבעות? מה? סוף לא מטבעות? איך כל אחד שעשה, כן. שכן אתם מבינים את הסיפור הקטן הזה על הרב פרנקל, למה זה מקום טוב להסתתר בו? כי פה יש אנשים שהם פחות מתעסקים בפוליטיקה במובן ההרסני שלה, במובן המפלג שלה. ואנשים שהם מקבלים והם יכולים, ולכן זה היה נוח, מקום מאוד שנוח היה להסתדר בו, וגם היו כאן גם הרבה חברי מחתרת מתוך השכונה. אז יאיר בעצם אחרי שהוא אומר לאליהו גולום, מוסר לאליהו גולום, לנחמיה ברוש, שמעביר לאליהו גולום, שאין בכוונתו להסגיר את עצמו, קוראים דברים לא טובים. ברחוב דיזינגוף מספר 30. איפה זה דיזינגוף 30? כשאתם יורדים מההתחלה של דיזינגוף, יורדים מהבימה, יודעים לכיוון לפני הכיכר עם המזרקה, לפני דיזינגוף סנטר, כן, בדיוק, כן. יש דירה קטנה, זה היה בקומה שנייה, בצד. דיזינגוף מספר 30, דירה שהמחתרת שכרה. בדירה הזאת יושבים קבוצה של אנשי לחי ועוסקים באימונים. אין להם ג'והרה להתאמן, אין להם שולי להתאמן, יש להם בדירות קטנות בתל אביב. מי האנשים? היה ביניהם איש בשם זליג ז'אק ועוד איש בשם אברהם אמפר. אנחנו עכשיו לקראת יום הזיכרון, אז צריך להזכיר גם את שמות שניהם. זליג ז'אק ואברהם אמפר. ועוד שניים נוספים, שניהם אתם כבר מכירים. האחד זה יעקב אליאב, והשני זה משה סבוראי. משה סבוראי זה בעלה של טובה, שבדירה שלה יאיר עתיד להסתתר. מסיבה שלא ננסה לפענח כרגע, לא הצליחו, לא ננסה, הבריטים מזהים את הדירה. הייתה, הם ידעו. כנראה זה הייתה על שנה. אמרנו, הם ידעו, לא ננסה לפענח למה. ידעו, קיבלו מידע. עכשיו, לקבל מידע זה לא להגיד, אני יודע שפלוני חבר מחתרת והנה יש לו חוד והנה תיק הראיות. מספיק שאתה אומר שיש איזו פעילות חשודה, או איזה רעש, איזה, או שנכנסים אנשים שהם לא במשפחה נורמטיבית. הבריטים מגיעים אל המקום, פורצים פנימה לתוך הדירה, פותחת לנו את הדלת אישה, שנראית קצת מבועלת, היא לא מצליחה לתת לנו תשובות, ואז הם מתחילים לרסס ביריות. ארבעה אנשים יושבים על המיטה ומתעסקים בכלי נשק, שניים נהרגים במקום,
נרצחים, אין איזה מילות, מילים יותר עדינות, ז'אק ואמפר נרצחים על מקום על ידי הבריטים, השניים האחרים מספיקים להגיע לחלון ולברוח מטה. זה היו אליאב וסבוראי. ושניהם יורים בהם מלמעלה, תוך כדי ההימלטותיו, לוקדים את שניהם, שניהם פצועים. ושניהם מובלים לחקירה. ועכשיו כאן החלק שאני לא יכול להגיד על אותו, כשאני נמצאים שם, אני אגיד לכם את זה פה. משה סבוראי היה בכלא, עד כאן אין מחלוקת. הכניסו לו דבר שמקובל בבתי כלא, מדובב. מה זה מדובב? זאת אומרת, מישהו שמתראה כאילו הוא כמוך, אבל זה מטרתו לשאוב מידע. עד כאן אין מחלוקת. ומשה סבוראי הוא איש שעבר את כל תלאות העולם. הוא היה בכלא הרוסי, והיה בסיביר, והיה בכלא של הנאצים, הוא עבר תלאות מכל הכיוונים. לימים הוא היה ממייסדי היישוב שקד, בצפון השומרון. מדובב נכנס לת... מה? מה אתה אומר, אדוני? מדבר אליה, לא. סבוראי, לכלא של סבוראי נכנס מדובב. עד כאן אין מחלוקת. ומדובב אומר לו, אני יכול להעביר אשתך לבד עם התינוקת, עם רותי, והיא בתוך הדירה הקטנה הזאת שם בשכונת פלורנטין, אני יכול, יש לי חברים, אני יכול להעביר לה מסר. אז תרצו לי פתק, אני אדאג להעביר לה את זה. עד כאן אין מחלוקת. הוא כותב פתק ומעביר. השאלה היא, מה היה כתוב בפתק? מה היה כתוב בפתק? הטענה שאנשי לחי, לא אנשי לחי, אחדים אנשי לחי טענו במשך כל השנים, היא שמה שהיה כתוב בפתק זה דרשי בשלום האורח שלנו. מי זה האורח? האורח זה יאיר. משה סבוראי הכחיש את הטענה הזאת מכל וכל. אם ככה, אז התאריכים שהיא אמרה נכונים. מה? כן, נכון. שבועיים. היא אמרה שבועיים? היא אמרה, זה 17 יום מהתפיסה באלנבי. אז זה 17, אוקיי, אז 17, בסדר. עכשיו. הכתובת הייתה ידועה למדובב? כן, כן, זה שם היא גרה, זה הבית שלו. הדירה, הדירה שהייתם בה, זה הדירה של משה סבוראי. אני שמעתי גרסה שעדיף לי מה, שהבן שלו אמר, שזה עד שהוא היה מושפז בבית חולים, והגיע אדם אזרחי לבקר אותו. הוא הגיע משפז בבית חולים של הכלא, נכון. והבריטי היה פשוט מישהו ששמע. לא, הבריטי היה תחקר אותו. עכשיו וצוטט, ואז עקבו אחרי אותו אדם אזרחי שהלך אליו, ודרך המעקב אחר הם הגיעו לדירה. מה שמשה אמר לי, שזה היה מישהו שישב יחד, משה נפטר כבר, שישב יחד איתו. רגע, וסבוראי נתן את הכתובת שלו למדובב? לא, הכתובת הייתה ידועה. ידוע? ידוע. זה היה אזרח נורמטיבי, ידוע איפה הוא גר, זה הייתה הדירה שלו. מה הייתה הגרסה של משה? מה הוא אומר? מה שהוא טען, שהוא כתב מכתב תמים לאשתה. אבל לא כתב את השורה, דרשי בשלום האורח שלנו. עכשיו אני אגיד לכם משהו. בקרב אנשי לחי, שהבינו, הם טרוריסטים עד היום. מי שעוד נשאר, ממשיכים להתווכח, ואלוהים ואלוהים שהיו לפני 80 שנה, וכן, השמיים בוערים. וכשכתבנו את הספר הזה על יהושע זטלר, במקביל עשינו ספר אחר לא קשור, שכתב אותו דוקטור אלדד חרובי ממוזיאון הפלמ"ח, הוא כתב ספר על הבולשת הבריטית, ה-CID. ודבר, הוא כתב ספר מאוד יפה, מאוד שיטתי, ועברנו על הספר, וחיפשנו על זה שורה מסוימת, ומה שמתברר בספר במקורות של ה-CID, שאת המקור על יאיר, על מקומו של יאיר, הם קיבלו ממודיע שהוא לא משה סבוראי. הם קיבלו ממודיע שלהם, רשום גם את השם של המודיע, את השם הקוד שלו, משה סבוראי בכלל לא קשור. זאת אומרת, כל הסיפור, הטענה שכאילו הוא, היה לו אמירה, זה, היא לא נכונה. תואר שמו. מה? תואר שמו. עכשיו, מה זה תואר שמו? אנחנו נסענו לבית החולים תל השומר, הגענו לחדר של יהושע, יהושע כבר היה ערש דווי נשימותיו האחרונות, ואמרנו לו, אשתי, אני לא הייתי מעז לעשות את זה, אשתי אמרה לו, יהושע, זה לא סבוראי. ואני לא יודע מה הוא עשה, אבל הוא יצא מהעולם כשפחות הוא שמע את הדבר הזה.
מה? אולי הוא שמע, כן. שנבין למה זה כך מהותי, כי הטענה הזאת שסבוראי הוא כאילו הסגיר את יאיר, היא טענה שקיימת ומופיעה. היה משפט, משפט דיבה, שתבינו משפט דיבה ממי? בין משה סבוראי לבין מי שהקים את המוזיאון הזה. את המוזיאון, אין שם שפילמן. היה משפט, משפט קשה מאוד, שכל אחד אמר את גרסתו, ובסוף בית המשפט קבע שבתוך המוזיאון אסור להגיד את זה. זאת אומרת, אם מישהו רוצה להגיד את הטענה, זה בעיה, תגיד את זה בחוץ, לא בתוך ה... המשפט הזה אתה יכול לקרוא בספר של נחמיה. של איזה, של נחמיה, נחמיה ברוש. כן. נכון, כי הוא היה... כל הפירוט... כן, כן, זה... בין שני טרוריסטים סקנים, זה כבר מדברים משהו שכבר לא רלוונטי, וכבר לא זה, אבל ממשיכים להתווכח. אז מי הסגיר את יאיר, נשאיר את זה ככה. אבל השאלה היא רק... יאיר עצמו. מי היה מדובב? מה? בריטי. אה, בריטי? בריטי, עכשיו איפה אתה פה נוגע בזה? השלם של יואב גלבר על זה. נכון, נכון, יואב גלבר חקר את זה כאיש מודיעין. עכשיו איפה נוגע בזה? אנשי המחתרת כבר שמו עין על ווילקין ומורטון. אלה שעתידים לרצוח את יאיר. כבר ידעו מהם. ורוצים להתנקש בחייהם, עוד לפני רצח יאיר. בחוק יאיר שם? בדיוק. והתכנון הוא מבריק. יעל שמונה. יעל שמונה. יעל זה רחוב פנימי כזה צדדים, מאחורי הקר, רחוב פנימי, רחוב מאוד יפה. בדירה ברחוב יעל שמונה, האנשי המבצעים, ביניהם יהושע כהן, החבר של זטלר, מכפר סבא, שוחטים תרנגולת, מפזרים את הדם שלה על המדרגות, כי רואים דם, בראיית עין אי אפשר לדעת דם של מה זה. ואז הרעיון היה, שיבואו השכנים, יראו דם, יזיקו את המשטרה, חזקה עליהם שיזיקו, המשטרה תגיע, וחזקה שמי שישלחו זה יהיה ווילקין ומורטון, כי הם תמיד היו באים לכל המקומות האלה, הם יפתחו את הדלת, ואז מהבית השני, הסמוך, באמצעות שלט רחוק, יפיל יהושע כהן מטען חבלה, ושניהם יפוזצו, וככה ניפטר משני ההצרעות האלה. זה הכל קורה. הקיזו דם של תרנגולת, המשטרה הזמינה את השכנים, הזמינו את המשטרה, המשטרה הגיעה, המשטרה עלתה למעלה, פתחו את הדלת, יהושע, לא, זה לא יהושע כהן, זה היה מישהו אחר שהפעיל את המטען, שהוא נכין את המטען, הוא לא הפעיל אותו. יש רק בעיה קטנה, ששני השוטרים ששלחו, היו שיף וגולדמן. ובריטי, היה גם בריטי אחד איתם, היו שלושה אנשים. מי היה? היה בריטי גוי אחד איתם, שני... אבל לא נהרג. שכן. באירוע, כמה שאני יודע, נהרגו שיף וגולדמן. אז אתם מבינים שאם היה מישהו שכן אוהד את המחתרת, אחרי האירוע הזה, זה לא משנה, זה בגלל תקלה או בגלל כוונת מכוון, אבל נהרגים שני אנשים שלא היו אמורים למות, או שאתם אנשים שלא יודעים לתפעל את ה... בהירות המבצעית שלכם, או שהפעילות שלכם היא בכלל לוקה בחסר. צריך לזכור את התקופה כולה, חבר'ה. השלב הכי קשה של מלחמת העולם השנייה. החודשיים אחרי שהאמריקאים פרל הארבור. הפאניקה של אל אלמיין. התארגנות של מצדה על הכרמל. כן. התארגנות של מצדה על הכרמל. המתחילה התארגנות. הפקודה הראשונה עולה של... גוש הגנה יהודי על הכרמל עולה בדצמבר 41, מקביל הישראל הגולה. ויושבים פה חבילת אנשים שמציקים למאבק כשכמעט כל היישוב מתגייס. תקופה קצרה אחרי שנעלמת סירת הקף ג' שבה יש את המנהיגות של האצ"ל. זה איזושהי תקופה מאוד בעייתית, ומי שעושה את הבלגן, תסלחו לי, חבילת חבר'ה, שיש להם ראייה שלהם, עובדים נגד כל היישוב בצורה ברורה ומוחלטת. נגד הזרם. מסכנים חיים של אנשים, פעולות הטרור שלהם לא היו בגדיל מוצלחות, הפעולות היו מאוד מסוכנות. צריך להסתכל גם בראייה הגיאופוליטית המרחבית. היישוב בפאניקה, הכוח היחידי שעשוי להגן על היישוב באותה תקופה, וכשיש ידיעות גם תוכניות ערביות, גרמניות ערביות, לתפוס את כל אזור איראן ועיראק, כל זה קורה ביחד,
ויש פה חבילה של 40 חבר'ה שעושים מה שהם רוצים, וזה 40 חבר'ה, זהו. שמעת את הדברים שהאיש אמר, הכל אני מזדהה עם מה שאתה אומר, ועכשיו ניקח את זה עוד יותר לקצה, ניקח את זה למקום הכי קיצוני, לסיבה שבגללה, מבחינת הבריטים, אם זה כמו שאומר, זה 40 חבר'ה, הבריטים לא היו משקיעים על זה מאמץ. יאיר בטח הם לא היו משקיעים, תצעקו מה שאתם רוצים. הייתה אבל סיבה, למה הבריטים רואים את יאיר כאויב האימפריה. הסיבה הזאת נמצאת בפינת הרחוב. אתם רואים רחוב יפו תל אביב, אנחנו ברחוב אברבנאל, בואו נלך עד הפינה של הרחוב ונראה מה יהיה שם. שמות הבא, כי היה קהל מסביב. לא, לא, זה במקום אחר, זה יהושע הכהן. אני חושב שזה באותו זה שהם שמו עוד מוקש גיבוי בכניסה לבר. נכון, בכניסה, נכון, נכון. בגלל הקהל, נכון. וירותיי רבותיי. בואו בבקשה. טוב שאתם יושבים, כי על דבר כזה ראוי לשבת. בסוף המאה ה-19, לפני הסיפור שלנו, 1869, אם רוצים לדייק, הגיעו לארץ קבוצה של מאמינים פרוטסטנטים, לותרנים, פייטיסטים, גרמנים. הם קראו לעצמם אבירי ההיכל. קיבלו את הכינוי הטמפלרים. אין קשר בין הטמפלרים האלה לטמפלרים הצלבנים. זה שני טמפלרים שונים, שאותו שם בתקופות שונות. הטמפלרים האלה מקימים מושבה בחיפה, המושבה הגרמנית שקיימת עד היום, הכל בסדר? המושבה הגרמנית שאתם יודעים בחיפה ברחוב בן גוריון. ואז התחילו כנראה לריב ביניהם, וחצי מהם עוברים לתל אביב. מי שנשאר, ותל אביב לא, תל אביב פה, פה מצד ימין. מרחק של 200 מטר מכאן. יש השכונה האמריקנית, כן, כן. על מה התווכחו? התווכחו מצור על מה להתווכח. בראש הקבוצה החיפאית נשאר המנהיג הארגוני שלהם, דוד הרדג, ובראש הקבוצה היפאית הקומר שלהם, כריסטוף הופמן. עכשיו זה לא יותר מדי קומר, כי הם לא מאמינים בכנסייה. אין להם כנסיות בעצם, בהתחלה לא היו. ואז מה יקרה? הם מצליחים, היו אנשים חרוצים, הצליחו במלאכתם, ולכן המושבה הגרמנית הצפונית מתפצלים לעוד, כמו שהיום במושבים ובקיבוצים מקימים יישוב בת, הם מקימים את יישוב הבת בית לחם, בית לחם, הגלילית זה המצאה שלנו, את הגלילית אנחנו הכנסנו, השם שהם קראו לזה זה בית לחם, כמו שיש בית לחם יהודה יש בית לחם שם, ואל המושבה שלהם קראו בשם ולדהיים, ולדהיים. אלה בדרום, שכלומר אלה פה, גם כן התפצלו, גם כן התרחבו, אז הם מקימים את המושבה שרונה, שנמצאת, אתם יודעים, על גדות נחל איילון, שרונה. האנגלים באיוולתם ובסכלותם, הם עשו תעתיק מגרמנית. בגרמנית כתוב S-A, N-H, כי אין את זה בשפה. גם ספורט, אומרים שפורט. לכן האנגלים באיוולתם קראו לזה שרונה. אבל אין סיבה שאנחנו נשמר את השגגה האנגלית ונאמץ גם כן בגלל שהיא שמה אנגלוסקסים עד לק. אנחנו לא. אנחנו לבנטינים. קוראים לזה שרונה, על שם אזור השרון שבתנך. שרונה, והמושבה השנייה שמה ולהלה. זאת ולהלה. זה ולהלה, הבית שאחריו זה ולהלה. הבית הזה לפני השיפוץ היה ולהלה. זה ולהלה, זה ולהלה. מה זה ולהלה? גן עדן. ולהלה זה גן העדן הנורדי. זה גן עדן, זה נכון. נורדי. מה ההבדל? מה? מי שואל? ויקינגי, ויקינגי, כן כן, ויקינגי. מה ההבדל? גם לנו יש, אנחנו היהודים, המוסלמים, הנוצרים, יש לנו גן עדן. מה ההבדל? לגן עדן שלנו
למדריכה שלכם לא סתם קראו עדן, אנחנו מגיעים אם עושים מעשים טובים. הנוצרים אומרים תעשו ככה, המוסלמים אומרים ככה, היהודים אנחנו אומרים אחר. עושים מעשים טובים ונכנסים לגן עדן, וכן, אחרת, וזה טוב. מה זה גן העדן הוויקינגי? מה זה ולהלה? ולהלה שעליה כתב אפוסים מדהימים הקומפוזיטור וגנר. ולהלה זה לא מקום שמגיעים אליו בגלל מעשים טובים. לוולהלה אתם מגיעים בגלל תכונות שיש בכם. אם יש לכם שיער בצבע הפשטן ועיניים בצבע הספיר ויש לכם מבנה פנים פרופורציונלי ומבנה גוף חסון, אז אתם נכנסים לוולהלה. לא, זה אם אתה לוחם... לוחמים. בשדה הקרב. בדיוק. זה לחלוטין לא קשור למבנה גוף. קשור. אין תיאור, בפירוש לא. כן. ולהלה היא הבסיס הרעיוני של תורת הגזע. איינריך הימלר האמין ברעיון של ולהלה, והאמין בעומק הדבר, ועל בסיס הרעיון של ולהלה הוא יצר את הדברים שאנחנו יוצרים. עכשיו, ב-1933 הנאצים עלו לשלטון. וזה אזור גרמני, זה בית גרמני, זה גרמני, זה גרמני, הכל גרמני. שם יש מפעל, היה מפעל, מפעל של גוטלף וגנר, שהיה גרמני, פטריוט גרמני. כשהפטריוטיזם הגרמני, מתי הוא מתפתח? כשמבקר כאן בארץ הקיסר הגרמני, ואז מקים גם כנסייה כאן בשכונה הסמוכה. אז כאן גרים פטריוטים גרמניים, זה בסדר. 1933 בינואר, הנאצים עולים לשלטון בגרמניה. ואז מה? השכונה הזאת, כל הוולהלה הזאת, כל הבתים האלה, הם הופכים להיות כמו פטריוט, אוהדים של הרעיון הנאצי. לא כולם, רבים מהם. מה זה אומר? על הקונסוליה הזאת, כאן, כאן רואים את הערובה הזאת, מתנוסס דגל נאצי. הדגל הנאצי, שאתם יודעים איך נראה, שהוא נמצא איפה? בין רחוב יפו תל אביב ובין רחוב רוקח, בנווה צדק. דגל נאצי. הדגל הנאצי הזה... רגע, סליחה, איזה קונסוליה? איזה קונסוליה? אמרת שזה הקונסוליה. כן. של הגרמנים? כן, גרמנים, כן, כן. הדגל הנאצי הזה הוסר פעם אחת, על ידי שלושה אנשים שקראו לעצמם ברית הביריונים, הם הסירו זה, סיפור שלם, זה, טיפסו למעלה, עברו את המאבטח, הצליחו להוריד את הדגל, וזה היה סיפור שמאוד מכונן. ביניהם היה אבא הכי מהיר, איש ברית הביריונים. כשיוקם לחי, ברית הביריונים הצטרפו ללחי. ועכשיו, אנחנו נכנסנו לתוך המלחמה. כמו שהאדון תיאר, זה עכשיו התחיל כבר, תשמעו, כמה דברים נופלים עלינו. בעיראק, המדינה היא נאצית. ראשיד עלי חילני הוא נאצי לגמרי. צרפת, נאצית. וצרפת שולטת בסוריה ובלבנון. וזה היה עד מתי? עד אוטוטוטוטו, לא מזמן, שהאנגלים כבשו את כל השטח הזה. בצפון אפריקה, רומל מתקדם ושועט, אין מי שיעצור אותו. באירופה, אין אירופה כבר. אין אירופה. רוב אירופה נכבשה על ידי הנאצים. ופה גם. ופה יש את הדגל הנאצי כאן, וזה גם שאלה של זמן שהנאצים נכבשו גם פה. הערבים, אתם ברים טמפרים, הם היו מעט. הערבים, מה העדה שלהם נוטה? ברוב הערבים נוטים לצד של הנאצים, מסיבות שלא נכונות מבחינתם. המופתי. מה? המופתי, כן, המופתי משדר, ברדיו ברלין. המופתי באותו זמן הוא עזב את הארץ, אחרי מרות 39. בגרמניה. כן, הוא משדר ברדיו ברלין. יש לו פינת רדיו. אתה מדבר על איזה שנה? 40. 39, 40, השנה שבה אנחנו מדברים. מה? הפרוד היה באשמת הבריטים. את הפרוד לא הנאצים עשו, זה הבריטים עשו. הערבים עשו, הבריטים נתנו להם, כן. 1-2 ביולי, חג שבועות, בעיראק, כן. מי שעשה את הפרוד בעיראק, את הרצח הנורא, זה הבריטים, לא הנאצים. מה? בשרבו ושתילה, מי עשה? כמו שאנחנו בשרבו ושתילה, ככה הבריטים בפרוד. עומדו מהצד, הסתכלו רור, שוחדים יהודים. ועכשיו כאן הנקודה הקשה. כי אם יאיר
הוא ממשיך את המלחמה שלו נגד האנגלים. מה היה הקשר שלו לנאצים? כי זה מלחמה, הנאצים נגד האנגלים. אז אם הוא ממשיך להילחם נגד האנגלים, אז בעד מי הוא? בתוך המלחמה, בתוך המלחמה העולמית. האם יאיר שיתף פעולה עם הנאצים? זו שאלה קשה. האם יאיר שיתף פעולה עם הנאצים? הוא לא. הוא לא. איפה האדון ששאל אותי על זה? הוא לא. שאלתי גם על האיטלקים. הוא לא. עם האיטלקים כן, עם הנאצים לא. נפתלי לובינצ'יק, איש המחתרת, נוסע ללבנון, ושם הוא נפגש עם נציג פשיסטי. ובפגישה ביניהם לא יצא שום דבר. הסיבה היא כי אותו נציג פשיסטי בכלל לא הבין מה לובינצ'יק רוצה ממנו. בכלל לא היה לו שום עניין לשתף פעולה. מה שהוא רוצה להציע לו, הוא בא עם הצעה כתובה. מה שהוא רוצה להציע לו זה שאנחנו נעזור לכם לכבוש את הארץ ותתנו לנו מדינה יהודית, אותו רעיון שהיה עם הפולנים לפני כן. אבל לא יצא מזה כלום. מכל מה שיצא, לובינצ'יק חזר לארץ ונעצר על ידי הבריטים והוא שם בכלא. גם נתן אילין מור, אותו דבר, אותו סיפור. האם היה קשר עם הנאצים? לא. לא היה. יש מסמך, אם תקישו באינטרנט תוכלו לגלות אותו, מסמך שנקרא מסמך ברלין. במסמך הזה מתואר, אני אומר שזה הייתי כוונת, כאילו יאיר הציע שיתוף פעולה עם הנאצים, המסמך הזה מזויף. לא, אני כוונתי דווקא על האיטלקים. האיטלקים כן. האיטלקים כן. כן. האיטלקים כן. עם הפשיסטים כן. ועכשיו כשניסיתי להבין את הנקודה הזאת, גם הפשיסטים הם לא חסידי אומות העולם, אני אגיד לכם את ה... אז לא צריך משהו לקבל או לדחות את הדברים. את הדברים שזטר אמר לי, בשביל להציל יהודים הייתי עושה ברית עם השטן. אז אם צריך לעשות ברית עם השטן, נעשה את זה. ולכן הייתה נטייה לעשות את הברית עם הפשיסטים, שלא יצא מזה כלום. אז עכשיו... פשיסטים? מוסוליני. מוסוליני. מה? איזה השפעה כבר יש לו? מוסוליני היה האדם שהיה הכי מושא ההערצה של היטלר. תזכור, אנחנו מדברים על 1940, 1941, עוד זה עוד לא יודעים את המוסוליני שמשהו יהיה באחרית ימיו. בשלב הזה מוסוליני היה אדם די רב עוצמה. מה הייתה ההשפעה שלו? בדיעבד, לא הייתה לו השפעה. יאיר הוא גם למד באיטליה, את כל הדוקטורט. הוא למד באיטליה, אבל הוא... כן, נכון, אבל הוא לחלוטין לא היה פשיסט. אבל הוא היה עם דעות מאוד מאוד אוהדות פשיסט. הוא היה קיצר, ככה לפחות רענן וייץ גם כן למד אותה תקופה שם, ובספר... רענן וייץ הדוד, לא הפרופסור. הבן של זה וייץ, הוא כותב בספר, יש לו ספר, אז הוא כותב שם שבערבים יש מפגשים מאוד אידיאולוגיים. יש, זה זכור שהפשיזם בראשיתו הוא לא נחשב משהו מסוכן. פירוש של הפשיו זה איחוד. אז הפשיסטים הם תומכים בייחוד. כל הדברים הנוראים שאנחנו מייחסים לפשיסטים, זה נהיה אחרי. עכשיו, אחרי הסיפור שלנו, גם הפשיסטים יהיו פשיסטים, וגם הרעיון הפתרון הסופי, שמה שהזכיר האדון מקודם, אירועים שקורים, כל כך הרבה דברים קורים בבת אחת, גם הרעיון הפתרון הסופי מקבל את ה... באופן סודי כמובן, כן? מקבל את החותם שלו באותו זמן, באותו חודש. ולכן הקשר שהיה ליאיר עם הנאצים לא היה. לא היה קשר כזה. עם הפשיסטים, כן. אבל הטענה הזאת כל הזמן ריחפה מעליו. הטענה שכאילו, אנחנו נלחמים נגד הנאצים ואתה משתף איתם פעולה. הבית הזה, שגרירות הגרמנית, מה נהיה איתו בבית הזה? זהו. מה שקרה באותה שנה, נכון, באותה שנה שבה אנחנו מדברים, האנגלים גירשו את כל הגרמנים, גירשו כך הרבה אנשים, מיליוני אנשים גירשו, אז גירשו גם מכאן את הגרמנים. מה? לא, לפני, או לפני החילוף, כן. גירשו מכאן את הגרמנים, כל השטחים האלה הפכו להיות אדמת מדינה בריטית. מי שהם השאירו,
האנגלים זה רק את הגולייטר, קראו לזה, הנציב, ששמו היה וגנר, זה אותו וגנר מפה, זה וגנר הזה, מהמפעל. הכי נאצי השאירו אותו, ככה יצא. ראש הקהילה. ראש הקהילה, כן. כשנגמרה המלחמה... נשארו אחר כך? מה? התנגשו בו? רגע, תכף התנגשו, חכה, הולכים להתנגש בו. הולכים להרוג אותו. אחרי שהכל נגמר, וגנר נשאר, ווגנר התחיל להפעיל מהלכים פוליטיים, הוא עבד בצורה מאוד מאוד חכמה, מבחינתו, להחזיר את הגרמנים לכאן. שכל זה, כאן יגורו גרמנים, פה יגורו גרמנים, פה יגורו גרמנים, זה יהיה בית של גרמנים. מה? כן, אחרי מלחמת העולם השנייה. לא, זה וגנר אחר. הוא היה עשרות רבות של שנים כאן. עכשיו, זה היה מפעל שלו, כאן המפעל היה פה. במתכות, קטרים, לא כל הקטרים, זה מנועי שאיבה של מים, הוא היה איש משהו, כן, זה היה מפעל הכי מתקדם, כן. עכשיו, באותו זמן, מי שמחליט על וגנר, זה היה יגאל אלון. ליגאל אלון היה גוף סודי, חשאי, אסור לדבר עליו, אל תגלו אותו. הוא מנה 10 אנשים, אנשי הפלמ"ח בעצמם לא ידעו על זה. מתוך 10 האלה רק אחד עוד בחיים, 9 כבר אינם. אני לא אגיד את השם של האחד שהוא עדיין בחיים, כי הוא היה אלוף בצה"ל, והוא היה קצין, היה ראש אגף מודיעין, והוא היה איש שהיה בכוחו למנוע את מלחמת יום הכיפורים, מבחינת המידע שהוא אסף. איש פולמח, מה? מה עשה הגוף הזה? מה, מה? זעירה. לא, זעירה, זה השני. לא, עמית, צבי זמיר, צבי זמיר, כן. כן, צבי זמיר היה בגוף, קראו זה החוליות, זה היה גוף סודי לגמרי. כן, כן, אדון. קראו זה החוליות, אבל זה היה, גם בתוך הפלמח זה היה סודי, והם היו מחסלים אנשים. היו נותנים להם איזה שם, הם לא הרגו יהודים, גם לא אנשי מחתרת, הם הרגו ערבים, ערבים אישית, זאת אומרת, ערבים פולנים, רוסים, גרמנים. בן גוריון ידע? לא, אף אחד לא ידע. כי לפי חלק מתיקי פתח תקווה, טענה שבן גוריון שלח אותם. לא, בן גוריון לא ידע. מי החליט? יגאל אלון. יגאל אלון. עכשיו, מזכיר לך, בן גוריון לא ככה אהב את הפלמ"ח. בן גוריון אהב את הפלמ"ח כמו שהוא אהב את לחי. אלה היו שמאלנים מדי, אלה היו ימנים מדי. אז לא אהד אף אחד משניהם. אחרי שקמה המדינה, הוא העיף את כל מפקדי הפלמ"ח מהצבא, והם קיבלו פקודה עם השם וגנר, וכאן ברחוב כאן למעלה, וגנר היה גר בשרונה. אתם יודעים, איפה שהיום מגדלי עזריאלי, יש גשר. מתחת לגשר היה הבית של עזרא וביצרון, לפני כמה שנים, ונראה שהרסו אותו. הבית הזה, זה היה הבית שלו. והוא היה נוסע כל יום בשעה קבועה, היה מגיע למפעל, והיה עובר בחוב, איפה שהתחנה המרכזית, בפנייה לחוב, איך נקרא זה, לחוב לבנדה. ושם חיכו לו שני אנשי החוליות, יהודה הראל ואמירם בלניקוב. בלניקוב? כן. גם הנכד שלו מופרע לא קטן. לא, לא, לא. לא יהודה, לא יהודה הראל בה', יהודה הראל באלף. יהודה הראל. וכן. ואז התוכנית של וגנר לא התממשה, ולכן הגרמנים לא חזרו, ולכן כל זה לא קרה. כשהתחלתי להתעסק עם הסיפור הזה של וגנר... בשנת 45? מה? 46. כבר היה פברואר 46. אז הגעתי לשם יהודה הראל. באתי אליו הביתה, הוא גר בחוב הזמיר ברמת גן, הוא הושיב אותי על כורסה, מזג לי ויסקי שבחיים לא שתיתי, והוא אומר לי, תשמע, אני אספר לך מה שאתה רוצה על וגנר, אבל תדע לך, אם תספר למישהו שזה אני יורה בך. הוא מסוגל לעשות. עכשיו הוא מת, אז תרצה. מה? לא, לא, לא. כשהתחילו לשקם את שרונה, הוא התקשר, הוא אומר לי, זה בסדר, אתה יכול לדבר. זה כבר השתחרר, כן. אז עכשיו אני רגוע. אז וגנר איננו, ולכן... איך קראו לשירים? מה, אמירם. אמירם. כן. שמו רחוב הארבעה בתל אביב. עכשיו, שנייה, מה קרה כאן? הבית הזה... שהיה מועדון, היה בית נאצי, בית קפה נאצי, היה בית קפה נאצי, כן, קפה לורנס. הוא הפך להיות למועדון, מי שהזכיר את זה כשמועדון, הוא היה מועדון, היה כאן גלי צה"ל, יש בו כאן תקופה.
נגדים, את התוכנית תיבת נוח שידרו מכאן, ואחרי זה זה נגמר, וזה היה מוזנח הרבה מאוד שנים, עד שחידשו אותו כבית כנסת וכמרכז תרבות, ומה שאומר הרב, הוא קרוב במה להגיד את זה, הרב ארביב, שהוא מנהל את הנווה שכטר, הוא אומר, זה הצחוק של ההיסטוריה, מקום שהיה בית זונות נאצי, שהופך להיות מרכז תרבות עברית. אז... מה? למה בגלל המקום הזה יאיר הפך למקוקש? בגלל העובדה שהבריטים ייחסו לו, הבריטים לא ידעו את כל הדברים שאנחנו רואים, הבריטים ייחסו לו שהוא הולך לשתף פעולה עם הנאצים. וכן הם רואים בו, בתוך המאמץ המלחמתי שלהם, שהוא סורקה בדיוק. וזאת הסיבה שמאוחר יותר הבריטים יעצרו, יהיו שורה שלמה של אנשים שנעצרו בגלל שיתוף פעולה עם הנאצים. ביניהם, נזכיר שם, איפה אמנון? איפה אמנון? ביניהם יואל ברנד. יואל ברנד נעצר על ידי הבריטים כמשתף פעולה עם הנאצים. בסוריה. בסוריה, כן, בחלב. בדיוק, כן. זאת אומרת, לבריטים זה היה אובססיה, זה רואים את זה מהמסמכים של ה-CID, היה להם פחד מגי מיאיר, הרבה יותר ממה שהוא באמת יכול היה לעשות להם, כמה נזק הוא יכול היה לעשות להם, כמו שאמרת, 40 איש, כמה זה... מה? אבל הם... מה? חשבו שהוא משתף אולי עם הנאצים? כן, כן, כן. מה? והם עכשיו במלחמה עם הנאצים. בסדר, אבל הוא ג'וק, מה... אתה יודע. אתה... גם הם ידעו שהוא לא... לא, לא ידעו, לא, לא. מה חשבו שיש לו על העצור? כן, כן, כן. בן אדם שהולך ועושה מסעים ומתנים פוליטיים, חשבו שיש לו בטח איזה כוחות רוד אדירים. הם קצת הפריזו בערכת ה... הם דמיינו את זה, לא היה שום שום אחר. הם יחסו יותר. הם שלחו גם ניצולי שואה, דוברי גרמנית, אוסטרו-הונגריה, הם שלחו אותם באוניות לאוסטרליה. כן, נכון. נכון, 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 כל מי שהיה לו אזרחות גרמנית, כולל יהודים, שלחו אותם לאוסטרליה, כן, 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 במלחמה קוראים כל מיני דברים. עכשיו אתה, מה קרה אמנון? אתם הולכים, יאללה, טוב, אתה תחזר. הוא למד איתי בכיתה, הבחור הזה, כן. היה בסדר. מה? היה בסדר. אם הוא היה בסדר, הוא עוד שומע? לא, אוקיי, הוא היה בסדר, כן, הבחור חמוד. בואו רבותיי, בואו אנחנו מתקדמים. אנחנו חוצים מפסי הרכבת, נכנסים בתור שכונת נווה צדק. בבקשה, כן, שאלה אפשר. מה העיר קיבלה להשיג מהאיטלקים? תראי, בשלב הזה אין לדעת, כי הוא ירה לכל הכיוונים. זאת אומרת, התוכנית הפוליטית המקורית הייתה הקשר עם הפולנים. כשהתוכנית הזאת בעצם לא מתאפשרת, אז הוא ממשיך להילחם. אני לא חושב שהייתה לו מטרה קונקרטית מהאיטלקים. מה? זה היה את הבריטים את האויב. כן, העניין הוא שהבריטים הם האויב. עכשיו שיש סיפור שמוסלמים. אולי? מה? שאלה חשובה נורא, מה ששואל האדון. יאיר היה איש מבצעים באקדח. הוא היה מומחה לאקדחים. הוא חיבר ספר, ספר הדרכה על האקדח, הוא ורזיאל יחד חיברו ספר הדרכה על האקדח, בשימוש בטיפול של אקדח, ככלי נשק טרוריסטי בתוך העיר, בדברים של חבלה ומבצעי דברים כאלה, הוא פחות היה, ולכן, למשל שזדלר מתאר את זה כאן בספר, שיעקב אליאב רצה ללכת ללמוד, הוא רצה להיות מהנדס, והוא רצה לעזוב, אז יאיר הטיל לזטלר, תשאיר אותו פה, אנחנו חייבים את המומחיות שלו. הסיכום היה שאליאב ימשיך ללמד את כל מה שהוא יודע להכיל לחבריו, ואחרי זה שייסע. בין לבין הוא נתפס, וזה המשך לסיפור. בואו נחצה את פסי הרכבת ונלך ל... הוא השתתף לו, אבל אי פעם באיזושהי פעולה נגד לא, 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 לא. כן, כן, נגד ערבים, כן, כן. בביר הדס. כן, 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 בביר הדס, כן. מה זה עושה בזה? כפר סבא, עוד השרון של ימינו. זה אותנטי או עבר שיפוץ? רבותיי, הבית הזה שמנכם, החלק הימני שלו הוא מקורי גרמני, החלק השמאלי זה משרד העבודה והרווחה, הוסיפו איזה לוויית חן אסתטית את האגף השמאלי ו... כן. אנחנו כבר הולכים לקראת סיום, זהו. מה? לא, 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 אתה לא מגיע. כן. משרד העבודה והרווחה. אני חושב שאלה, רזיאל נהרג... בחבניה.
חבר בעיראק. על שמו. סוף הסיור. אז יש גם הנציחו אותו? כן, כן, כן. תדבר על זה? כן. רזיאל, קראתי בדיוק השבת, כן. עבור בהר הרצל, וחלקה רק עוד חייל אחד נוסף. ומה שמאפיין את שניהם, שניהם נהרגו במדינות זרות. כן, לא, מעניין. והביאו אותם, וכנראה שהשאירו את החלקה הזאת רק להם. תראה, רזיאל הוא עבר מעיראק לכפרי סין. בשנות ה-50. ומכפרי סין העבירו אותו להר הרצל בירושלים. כן, וגם את החייל השני שקבור גם. אה. רגע, לא זוכר את שמו. באמת לא זוכר את שמו, וקראתי את זה לשבת בעיתון ממקור ראשון, אני מחפש. איזה כתבה, אמנון היה עורך מקור ראשון. סליחה. אוקיי, לא מכיר, איתן זה אני לא מכיר. זה אלון של בית כנסת, אבל יש שם כתבות מעניינות. כן. איזה אמנון? אמנון סעדון, אמנון שומרון, שעכשיו נפרד מאיתנו. כן, בוא. זאת יפה. מה? הגשר. תראה, תכף נדבר על זה. כן, כן. בואו נפנה כאן ימינה. כן. כן. גם לפוצץ את בתי קוק. גם אהרון אהרונסון. לא, הם רצו לכבוש. הם רצו לכבוש איתם. היה מרד אהרון אהרונסון. גם, זה נכון, נכון. גם שם הבריטית? לא, עיראק הייתה בשליטה נאצית. ראשית עלי חילני היה נאצי. היה מלך כמו בריטי שהיה, הם מרדו, היה מרד אהרון אהרונסון. ואתם תכף בואו נשב כאן ונעשה סדר עם הדברים. יש כאן מקום לשבת. הם יזמו. הם יצאו את ה... אבל זה נכון. כן. רבותיי, בואו נשב כאן לשעה. כן. בואו נשב כאן. כן, כן, בואו נשב כאן. בבקשה, נעשה איזשהו סיכום של הדברים. בוא רבותיי, בוא לשבת בבקשה. זה היה מפקד הרוגע. מזטלר, כן, כן, כל ירושלים, כן. בואו גבירותיי רבותיי, בואו אנחנו יושבים כאן. יש
מי הזה יותר? מה אתה צריך עליו? מה אתה חופש עליו? ב-1965 הוא האשים שבמבצע קדם מסרו את הציר התקדמות של הלכת. זה נכון? זה נכון, אני מרגיש כאן, כן, זה נכון, נכון, נכון. זאת אומרת, נכון, זה... אני שומע את התורנה, כן. זה כמעט הפום הקוד שלך. זה מתאים לו, כן, זה מתאים לו. תראה, בואו רבותיי, בואו בבקשה. בגיל 89 היה לו כוח של נער בן 16, הוא היה יהושע זטלר. רבותיי. אנחנו, כל האירוע הזה, איפה אלחנן פה? לא, שאיננו כבר הלך. איפה אלחנן? הנה אלחנן, כן. אז כל האירוע שאתם עושים, שבאותו זמן, במקביל, נערך בעוד מקומות שונים ברחבי הארץ, ונערך בהקשרים שונים, על פני כל הימים האלה, שהתקופה הכל כך דרמטית הזאת, שבין יום השואה ובין יום הכיפורים, יום העצמאות, סליחה, יום הכיפורים, אתם יודעים, כן, זה פליטה פרוידיאנית. מה? עכשיו קוראים לזה עשרת ימי תודה. עשרת ימי תודה, כן. עוסקים בחללי מערכות ישראל ומנסים להאיר את דמותם. עכשיו בדרך כלל כשעוסקים בחלל מערכות ישראל, אנחנו מדברים עליו את הדברים המוארים שבתוכו, כי זה, אנחנו לא רוצים לדבר על הדברים החשוכים, ולכל אחד יש גם אור וגם חושך. בדמות של יאיר, שהוא חלל מערכות ישראל, הוא איש שנהרג ביודעין. זה לא שהוא יצא לקרב ולא חזר בשלום. הוא ביודעין. הלך הוא ידע שימצאו, לא היום, ימצאו עוד חודש. והוא המשיך להיאבק למען החירות שלו, כשהוא יודע שהבן שלו יגדל ללא אבא. וכל המחיר שבדבר, והבן שלו יקרא על שמו, יאיר. אז יאיר הוא איש שבאמת, שהוא רב גוני ורב פנים, ולכן קשה להגיד עליו בצורה נחרצת והחלטית. מה שבטוח, מה שאנחנו יכולים להסכים, המחתרת הקטנה שיאיר הקים, המחתרת המאוד מגוונת, כמו שהבנתו, הייתה מחתרת של אינטלקטואלים. לא מחתרת פוליטית, מחתרת של אינטלקטואלים. אנשים שהיו מוכנים ללחם עד אני אצטט את זטלר, עד הגרדום. עד הגרדום. למען החירות. והחשיבה היא חשיבה איפה מהחשיבה המפאיניקית. חשיבה המפאיניקית שהיא מחשיבה טובה מאוד, שבן גוריון מבטא אותה, היא חשיבה מה יותר טוב לנו, בוא נעשה חשבון, מה זה אומר, מה זה אומר, בוא נעשה מזה משחק, החשיבה של לחי היא לא חשיבה מפאיניקית, היא חשיבה של שחור לבן, חיים, מוות, אין באמצע, או כמו שזדר תיאר את זה, שאיש פלמח נכנס לתא כלא, המחשבה הראשונה זה איפה לתלות תמונה, כשיש לחי נכנס לכלא, ישר איך אפשר לברוח מהמקום הזה? לא מה יותר כדאי, אלא מה יותר נכון. או שאני אצלת לוחמת לחי אחרת שאמרה, לוחמת עידית, היום היא כבר בת, נדמה מתקרבת למאה, היא אמרה, גם אם הבריטים היו נותנים, כל בריטי היה קם כל בוקר ונותן סוכריה לכל ילד יהודי, גם אז היינו לוחמים לגרש אותם. לא בגלל שהם לא טובים. הבריטים עשו גם דברים טובים, עשו גם דברים פחות טובים, בגלל שהם כובש זר, וכובש זר צריך לגרש. מה? בגלל שהם אידיאולוגים בגישה. ואתה רואה, זה אכן השאלה, בן גוריון אמר שזה נלחם באלה, כאילו אין אלה כאילו אין אלה. הרחזנו שיש מלחמה כנגד הכובש הבריטי, אנחנו ממשיך את המלחמה. ומסביב יום עשר, אחרושנו לא ישח, אנחנו ממשיכים להילחם, ולכן תפיסה כזאת, תפיסה שהיא כל כך קשה להתמודד איתה, היא תפיסה כותבית, לכן היא יכולה לכנס בתוכה אנשים כותבים, גם מהשמאל וגם מהימין וגם מהחרדים וגם מזה וכולם, וזה החיילים האלמונים. יאיר מצא את מותו בדירה, בדירה הקטנה הזאת בשכונת פלורנטין, וכשזה היה ברור, זה היה עניין של זמן. עכשיו עכשיו מה קרה? אחרי מותו של יאיר, המחתרת התעוררה. כל זמן שהיה יאיר המפקד, זה היה המחתרת הייתה, כמו שהאדון אמר, איפה נעלם? מה?
הייתה המחתרת, הייתה כמה חבר'ה שעושים קצת נפצים. השודים שלהם לא תמיד הצליחו, הניסיונות החבלה שלהם היו כאלה לא לגמרי. מה קרה אחרי שיאיר מת? אחרי שיאיר נרצח, אין יותר אנשלה, אין לחי. הבריטים תפסו את הכל, זהו, הם חיסלו את המחתרת. חלק או רצחו אותם, או בכלא, או באיזה. שמיר שהסתובב שם נשאר, לא שמיר, יהושע כהן. יהושע כהן, בשדות ש... נשאר ילד בן 16, בפרדסים של כפר סבא, והוא המחתרת. ילד אחד בן 16 מכפר סבא. אבל הוא מצליח לקיים, תראה, כמו שאחרי מדורה, נשאר איזה עוד אחד שממשיך עם האש ממשיכה ללחש, הוא עובר את כל הזמן הזה, והם מצטרים, והם מתחילים להגיע כל מיני אנשים שבעלי בזה בחויות של מפקדים. האחד, איש שמאל קיצוני, נתן ילין מור, מהנדס, השני, איש ימין קיצוני, מורה לתנך, נתן ישראל אלדד, השלישי, לא מדבר הרבה, איש מתון קומה, אבל... קילר. הוא המפקד. אחד נותן את ההיגיון, השני נותן את ההנהגה, והשלישי מחזיק את ההגה. יצחק שמיר הוא שמחזיק את ההגה, ויצחק שמיר, שיש תיאור ששמיר ופרס, יודעים, היו ראשי ממשלה בו זמנית. רצים. מה, כן. ואז פרס, יש לו, פרס יש קטע יפה, הוא אומר, ישבתי איתו 3 שעות. שעתיים וחמישים ושבע דקות אני דיברתי. הוא דיבר מקסימום אולי 3 משפטים. וזה, שהוא לא דיבר יותר מדי, אבל אני יצאתי בכל זאת משפט אחד שלו. במחתרת חייבים לשמור על סוד. סוד זה דבר שרק 2 אנשים יודעים, ואחד מהם מת. אז יצחק שמיר היה ראש ממשלה, שהוא בעצם, הוא בעצם המשיכו של יאיר, היה ראש ממשלה 7 שנים, לא הרגשנו בכלל שהוא היה ראש ממשלה 7 שנים, ב7 שנים האלה בלי להרגיש, הגיעו לארץ 1.5 מיליון עולים, בלי להרגיש שישראל לא הייתה מעורבת באף מלחמה, ובלי להרגיש שהמצב הכלכלי התאזן מ-400% אינפלציה ל-0. לא יודע אם זה בזכותו, אבל זה בתקופתו. מה? כן, גם. גם. ועכשיו, נגמר הכל, נגמרה... מה? לא היה בתקופה של יאיר. הבנתי? רגע, שיהיה הרבתי, גוברת שואלת שאלה, הכל בסדר, מה? זה היה ב-46, כן, זה היה את המורחב, כן. זה גם היה עץ אשר עצן. עכשיו, אחרי שהכל, הכל, הכל, הכל נגמר, הכל נגמר, יהושע כהן הופך להיות האדם הקרוב ביותר בעולם, היחיד שקרוב, לבן גוריון. כתב מיכאל בר זוהר, פרופסור מיכאל בר זוהר, שלבן גוריון היו 2 אנשים, בלבד, שהוא ראה בהם חברים. מלאכי פנחה היו בלי סוף, חברים היו 2. האחד שלמה לוי מקיבוץ עין חרוד, שאיתר הוא עלה לארץ, והשני יהושע כהן. שלמה לוי לא כהן. מה? לא שלמה צמח. לא, שלמה לוי, לא שלמה צמח. שלמה צמח גם היה בשלישי. כן, אבל זה סיפור אחר, כן. ויהושע כהן, ששאלו אותו, יהושע כהן היה ממונה על מימוש צוואת בן גוריון. אז ששאלו אותו, איך אתה אב ובן גוריון, אתם כל כך שונים פוליטית, שונים רעיונית, שונים בגיל. הוא אמר, לבן גוריון ולי יש גיאוגרפיה שונה, אבל אותה גיאולוגיה. אותה גיאולוגיה, תחשבו על המשפט הזה. והמשפט שאמר יהושע כהן, שקברו את בן גוריון בעיצומה של המלחמה הנוראית, שקודם פלטתי את שמה, היה, היום אנחנו קוברים את מחט המצפן. תחשבו על המשפט הזה. אבל מה שיצא, נגמר הכל, זה גמרו את כל הבקרים, כל המחתרות גמרו את העניינים שלהם. מה נהיה? שכל ראשי המחתרות הונצחו. רזיאל הונצח, הקימו על שום מושב, רמת רזיאל. יצחק שדה הונצח בשני יישובים. גם בניר יצחק וגם במשאבי שדה, פעמיים במקום השני מקום מונצח. אליהו גולום מונצח, יש שכונת יד אליהו, שכונה בדרום תל אביב, במזרח תל אביב. מי עוד היה בגין אשד... מה? בגין היה חי. לא, בגין היה בחיים, אני אומר... לא, הרבה... דוב עוז. דוב עוז מונצח גם בקיבוץ דורות. היה ניסיון אבל בנגב. גם בקיבוץ דורות. היה ניסיון בנגב להקים את נווה יאיר. לא יצא, לא יצא. ועכשיו... ב-1983. 1983, כמה שנים עברו? וואו, המון. 1983, הוקם יישוב ליד כפר סבא, שהיו אומרים לקרוא לו תגר, כי זה היה יישוב של אנשי תנועת ביתר, רצו לקרוא לו תגר, כי זה מתוך שיר ביתר,
אבל ליישוב הזה הצטרפו אנשים מסיירת מטכ"ל, כמו אהוד ברק, כמו גדעון עזרא, גם כן, תגר לא כך התאים להם, חיפשו שם אחר, ואז עלו כל מיני שמות, ואז עלתה אחת המייסדות, בת שבע חרמוני, היא אמרה, אתם שמתם לב שעל שם יאיר שטרן אין אף יישוב? בוא נקרא ליישוב שלנו כוכב יאיר. ואז מה, מי שמזהה עם הדמות של יאיר, הנה, יאיר מונצח ביישוב. מי שלא, כוכב יאיר, הכוכב מאיר את שמנו, כאילו משמעות האמורית. השם התקבל, שמי שבמיוחד תמך בו, אהוד ברק. למה? כי באותה שעה שרצחו את יאיר שטרן שם, בקיבוץ משמר השורון, נולד, כן, הוא נולד בדיוק בזמן שרצחו את יאיר. עכשיו, כל שנה יש אזכרה ליאיר שטרן. מה? מה? 42, כן, כן. מי שבשנים האחרונות מנחה את ההזכרות האלה, יש תמיד מגיעים אנשים, כסיפורים, זה אלוף במילואים עוזי דיין, תושב היישוב, ועוזי דיין, המשפט שהוא פודוג לפתוח איתו, שהוא, עוזי דיין, גדל בלי אבא. למה? כי אבא שלו, זוהר דיין, סגן זוהר דיין, זכרו לברכה, נהרג בקרב ברמת יוחנן, וישיר אחריו את... ועוזי דיין גדל בלי אבא, גם יאיר שטרן גדל בלי אבא. ושניהם הקריבו את הילדות שלהם למען קוממיות ישראל, ובסוף זו אותה קוממיות. גם אם יש לה צדדים שונים, זו אותה קוממיות. אז כוכב העיר זה יישוב באמת מאוד יפה. אבל אהוד ברק זה לא אידיאולוגיה כמו של... אני מציע שלא נפתח את הדיון הזה כאן, אבל למרות שזה כן. אבל... גבירותיי, רבותיי, תודה רבה לכם שהייתם, תודה לאלחנן. ברשותכם. תודה רבה. מה, מה? מה אתה אומר? מה, אברהם? לא, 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 זה משהו אחר, כן. אתם תיסעו עכשיו לאן שאתם רוצים, אני אסע לכוכב יאיר, אם לא אכפת לכם, ותודה רבה לכם. אני רוצה לומר תודה רבה לאופר. כמו שאופר הזכיר, אנחנו במסגרת המיזם מוצאים עוד הרבה סיורים ברחבי הארץ. ומשהו מיוחד בסיורים האלה זה שהבסט של הבסט, טופ של הטופ של המורי דרך בארץ, באים ומנדבים מזמנם הפנוי בשבוע עמוס כל כך כמו השבוע הזה, כדי לבוא ולהשתתף במיזם של ללכת בשבילי הנופלים. אז אופר, באותו קרה אני מביא לך ספר. איזה יופי. שקרה לי, כן, תודה רבה. מה? כן, הספר שלי, כן. אוקיי, תודה רבה. בסדר? כן, כן, תודה. תזכור את זה. רגע. אמא שלי נפטרה בקפה.